פעם לא הייתי במפעל ממתקים. אבל לא נורא, כי עכשיו נעשה טיול וירטואלי. אז ברוכים הבאים למפעל סקיטלס. כן, כאן מייצרים את הסוכריות האלו. סוכריות חמוצות, סוכריות טעימות. אין הרבה אנשים בעולם שלא אוהבים אותן. אבל אני בעצם זה אחד מהם. כי לא יודעת, אני באמת לא ממש מתלהבת מהסוכריות האלו. הן טעימות. אבל אם מישהו מציע לי סקיטלס או פיתה עם זאטר, 100% שילך על פיתה עם זאטר. אבל תסתכלו איך עושים אותן. לוקחים ג'ירפה וחולבים אותה. או יותר נכון, מסקיטלזים אותה. ונגמר הסיפור, הנה סוכריות מוכנות. לפחות ככה מראים לנו בפרסומת. זאת בעצם השיטה השנייה, בא איזה גבר עם חצ'קונים מסקיטלס, ומי שלוקח לאוכל אחד מהחצ'קונים האלו, גם עליו מתחילים להופיע מלא סקיטלזים. אוקיי, אולי זה גם עובד, אבל בואו נחזור לשיטה המסורתית יותר. אז במפעל של סקיטלז יש להם 5 מיקסרים ענקים, ובכל אחד מהם יש סקיטלזים בטעם שונה. 5 מיקסרים ל5 טעמים. ככה בעצם נראות הסוכריות האלו בהתחלה. לא, זה לא בלילה, אף אחד לא הולך להכין עכשיו פנקייקים, למרות שאני מסכימה, זה נראה בדיוק כמו בלילה לפנקייק. אבל זה גם נראה כמו בלילה לסקיטלס. וכדי להפוך את הבלילה הזאת לסוכריות, צריכים לשפוך אותה בתבנית. אז לקחנו תבנית, מילינו אותה בחומר, חיכינו קצת עד שזה יצטנן ויהפוך לקשה. ועכשיו יש לנו סקיטלזים אמיתיים. זה כבר נראה כמו סוכריות, אבל בינתיים אין לזה ציפוי. ואף אחד לא היה קונה אותם בלי ציפוי, כי א', זה לא נראה ממש יפה, וב', כולם אוהבים את הקרום הקרנצ'ה הזה. כשאתם עושים ביס והסוכריה נשברת לכם בפה. וכל הקסם בעצם קורה כאן, בצנצנות הענקיות האלו. כל אחת מהמכונות האלו צובעת סוכריות בצבע משלהן. אדום, כתום, צהוב, סגול, פספסתי משהו? כן, ירוק. מצוין, אז הכנו סוכריות. צבענו אותן בצבעים שונים. מה חסר לנו? אותיות. אתם זוכרים שעל כל סקיטלס יש אות S. כי אחרת איך אנשים ידעו שזה דווקא סקיטלס? ואת האותיות האלו שמים בחותמת. אבל לא, אל תחשבו שיש להם שם במפעל אלפי אנשים עם אלפי חותמות. וכל אחד מהם מהבוקר עד הלילה פשוט חותם על סוכריות. מסכנים, העבודה הזאת נראית פשוט כמו סיוט. אבל לא, אין להם במפעל מקצוע כזה. תודה ליל. ואת כל העבודה הזאת עושה עוד מכונה. תראו, כשמגיעים לשלב הזה זה כבר נראה ככה. המון המון סוכריות מתאספות באגזים ענקים, ומשם מעבירים אותם למכונה הזאת. לגליל הענק שתופס כל סוכריה בנפרד ומביא אותן לחותמת. ווואלה, זה סוף סוף מוכן. נשאר רק לסדר את זה באריזות ולשלוח לחנות.